כבוד מעלת הרבנים היקרים, כל אחד ואחד וכבודו ומעלתו, הגבאים, המאזינים, הצופים, קהל קדוש ונכבד. אנחנו נמצאים היום בעיצומם של ימי התשובה. יש לימים האלה, 10 ימי תשובה קוראים לזה, או 7 ימים שבין ראש שנה ליום הכיפורים, לא משנה איזה שם נותנים לימים האלה. אבל הם ימים מיוחדים. עד כדי כך, שכל כך הימים האלה הם מיוחדים, שכתוב בשולחן ערוך כך, אף מי שאינו נזהר מפת עקום כל השנה, בעשרת ימי תשובה צריך להיזהר. בירושלמי כתוב כך, המקור הזה בירושלמי, אמר לו בחייה לרב, אם אתה לא אוכל בטהרה כל השנה כולה, ב7 ימים תאכל טהרה, תאכל בטהרה. אז כתוב שם שם רביה, מקובלני, ה7 ימים האלה הכוונה, 7 ימים שבין ראש השנה ליום הכיפורים. ואומר הראש בסוף מסכת ראש השנה, אומר הראש כך, שכתוב בירושלמי, רבי חייא רבה מפקד לרב, רב היה בן אחותו, יאת יחיד למיכל כולה שתה בטהרה אכול, ואילה אכול 7 ימים. וכתב אבי העזרי, קיבלתי אלו 7 ימים שהם בין ראש השנה ליום הכיפורים. על כן נהגו באשכנז, אף אותם שאין נזהרים מפת של נוכרים כל השנה, בעשרת ימי תשובה נזהרים. וזה המקום מה שכתב בשולחן ערוך. לא רק פת עקום, אלא בכל דבר ודבר שאדם צריך להיזהר בעלמא, בשבעת הימים, כלומר בין ראש השנה לכיפור, צריך להיזהר אחד בדברים האלה כולם. יש למשל מה שהיום לצערנו הרב, יש כמה אנשים פקחים גדולים במרכאות, מייבאים שוקולד מחוץ לארץ. השוקולד עם חלב, חלב גוי. כותב הרמה, כותב הרב, אפילו אם מותר לאכול כל השנה, עד בעשרת הימים צריכים להיזהר. וחלב הגוי זה כל השנה אסור, זה לא חומרה, זה דינה. ולצערנו הרב היום גם כן ישנם מפעלים בארץ שלוקחים חלב גוי ומכנסים בתוך השוקולד וכותבים שם שזה אבקת חלב מגויים. אז זה כל השנה לא לאכול מזה, ובעשרת הימים, בשבעת הימים, עוד יותר ויותר צריכים להחמיר בדבר הזה. לכאורה זה פלא. מה אומר לו רבי חייא לרב? אתה כל השנה כולה לא אכפת לי, תאכל טהרה, לא טהרה, בשבעת הימים תיזהר. ממה נפשך? אם הוא יכול להיזהר, אז כל השנה כולה ייזהר. אם לא יכול להיזהר, מה יש בשבעת ימים האלה מיוחד? העניין הוא כך. על הפסוק, דרשו השם בהימצאו, כי ראו ביותו קרוב, אומרים חז"ל, זה 10 ימים שבין ראש השנה ליום הכיפורים, יותר נכון 7 ימים שבין ראש השנה ליום הכיפורים. אז הקדוש ברוך הוא נמצא כאן איתנו, קרוב איתנו, ואנחנו נמצאים היום בארמון של מלך. אדם בארמון של מלך, ברחוב, יכול ללכת עם חולצה עקומה, הכפתור לא מכופתר, עניבה לא מהודקת, בגד קצת מלוכלך, כיפה עקומה קצת, אבל כשבא לארמון של מלך צריך להתלבש יפה, להיות מהודר. כך בשבעת הימים אלה. אתה בשבעת הימים אלה נמצא פה, השכינה נמצאת איתנו, הקדוש ברוך הוא נמצא איתנו. דרשו השם בהימצאו, קראו ביתו קרוב לנו. אז אם הוא קרוב לנו, אנחנו בארמון של מלך צריכים מאוד מאוד להיזהר.
וכן כתוב בשולחן ערוך להיזהר בפת עקום, אם אף על פי שמקומות שלא נזהרים בדבר הזה. ולא רק זה, בימים האלה אדם צריך להוסיף דברים, מה שלא נהג כל הזמן. לא נהג לומר חוק לישראל, יאמר חוק לישראל. שבת, שבת תשובה. אומר הארי הקדוש, יש 7 ימים בין ראש השנה ליום הכיפורים. למשל השנה, מיום שני שאחרי ראש השנה, עד יום ראשון שזה ערב כיפור, עד משני ועד ראשון יש לנו את כל ימי השבוע. שני, שלישי, רביעי, חמישי, שבת ראשון. כל יום במשך 7 ימים אלה, אדם יזהר, יתקן בזה כל מה שקלקל כל השנה כולה ביום שני או יום שלישי וכן על זה הדרך. עד כדי כך שאומר התשבט, אם אדם בעשרת ימי תשובה בשבעת ימים יתחיל להיזהר לחומרות, אז זה יהיה לו כמו נדר, ומכאן והלאה צריך להמשיך גם כאותו דבר, לא רק 7 ימים, 7 ימים לא אכל פת עקום, 7 ימים לא אכל שוקולד של גויים. אז מה, גמרנו? אז אומר, זה יחייב אותו על כל השנה קדימה. אומר הרב בעל בית יוסף, אם תאמר לו ככה, אז הוא יקל גם בשבעת הימים. אם הוא בשבעת הימים מחמיר, אז אנחנו ענן צעדה, שהוא לא קיבל עליו כחיוב על כל השנה כולה, אלא רק לשבעת הימים אלה. יום שבת. לא ניתנו שבתות וימים טובים לישראל רק שבת ללמוד תורה. ולצערנו הרב, ישנם אנשים שבערב שבת, אלה מוכרי העיתונים, יש להם הרבה ניירות כנראה, אין להם מה לעשות בנייר, מדפיסים חבילות שלמות, אדם הולך קונה חבילות שלמות. אבל אם אדם קונה עיתון אחד, זה חבילה אחת, אם יש 2 עיתונים, 2 חבילות, והיום יש עוד עיתונים בחינם מחלקים, נהיה חבילה שלמה. ואדם צריך לקרוא, זה צריך לדעת מה שהולך בעולם. תעשה זה אולי בים חול, לא בשבת, מוקשה. ובשבת תשובה, הדבר, אמרנו שבשבת ימים אדם צריך להחמיר על עצמו יותר ויותר. אז בשבת, לפחות בשבת תשובה, אולי קדושת שבת תשפיע עליו שכל השנה כולה לא יגע במוקצה. יש בשבת נתמנה, בישול, אדם אולי כל השנה לא שם לב על זה, ישים לב על זה. איך אמר אחד הרבנים, לפחות בשבת תשובה אדם ילמד הלכות של שבת, כדי שיהיה, ידע יותר ויותר איך להתנהג. כתוב במדרש משלי, מובא בכף החיים סימן תרב אות יוד, כשרב דורש בשבת, שבת תשובה בעיקר, ואחר כך אומרים קדיש, הקדיש הזה המעלה שלו חשובה מאוד מאוד. ולא רק זה, אומר הקדוש ברוך הוא, אתם ישבתם לשמוע הדרשה של רב ביום שבת תשובה, עוונותיכם נמחלים. אז כל כך החשיבות של לימוד תורה ולשמוע דברי מוסר ביום שבת. אבל מה? צריך הדרשן לתת מוסר. תפקיד שלו לתת מוסר. אבל לא להתקיף את האנשים. אם יש איש מיוחד שנמצא בבית כנסת, למה לו באופן אישי לדבר אליו, אלא מדברים על הכלל, ולתקן את הכלל. אז אמרנו שהימים האלה ימים מיוחדים. אומר הרמב״ם, אף על פי שהתשובה והצעקה יפה לעולם, לא כתוב לחזור בתשובה דווקא ביום כיפור, כל השנה כל אתה חזור בתשובה, בעשרת הימים שבין ראש השנה ליום הכיפורים היא יפה ביותר ומתקבלת מיד שנאמר דרשו השם בימצאו. אומר הרמב״ם, תשובה כל השנה כולה היא טובה. בעשרת הימים בין ראש השנה לכיפור, מראש השנה עד יום כיפור נאמר, אז היא מתקבלת, היא יפה, היא מתקבלת, מתקבלת בתשובתו, ואיך אומר הרמב״ם? מיד, מיד. אם אדם חוזר בתשובה בימי בערב, אז נראה כמה מעלה והחשיבות של הימים האלה. אומר הרמב״ם, יום הכיפורים הוא זמן תשובה לכל, ליחיד ולרבים.
לא היה מלא אדם מכיפורים, זה היה החזנים, הרבנים, כולם, כל עם ישראל. והוא קץ מחילה וסליחה לישראל. לפי כך, חייבים, אומר הרמב״ם, חייבים הכל לעשות תשובה ולהתוודות ביום הכיפורים. כל השנה כולה מצווה לחזור בתשובה. כל השנה כולה מצווה להתוודות. ביום הכיפורים אתה חייב לעשות תשובה, אתה חייב להתוודות. יש חיוב מיוחד להתוודות ביום הכיפורים. והרמב״ם אומר שמצוות וידוי ביום הכיפורים מתחילים גם ממנחה שלפני כן. אז וידוי. וידוי זה אחד הדברים הכי חשובים ביום הכיפור. יש לנו 10 פעמים אנחנו אומרים וידוי ביום הכיפורים, וכל עדה מחלקת את הוידוי בצורה אחרת. איך מתוודים? איך הרי, מה אתה שואל שאלות? איך מתוודים? תגיד, חטאתי, עוויתי, פשעתי, נגמר. זה הוידוי שלך. נגמר הוידוי. אז יש בגמרא, במסכת יומה, בדף פבב, הגמרא אומרת כך, אדם שרוצה להתוודות, אז יש לנו דעה אחת, תנו רבנן, עבירות שהתוודה עליהם ביום הכיפורים, זה לא יתוודע עליהם יום הכיפורים אחר. ואם שנה בהם, צריך להתוודות ביום כיפורים אחר. ואם לא שנה בהם, וחזר והתוודע, עליו הכתוב אומר, ככלב שב על כאו, כסיל שונה באיוולתו. אז דעת הנקמה, אם אדם עשה עבירה לפני שנתיים, ועבר כיפור והתוודע, עמד ביום הכיפורים והתוודע, וביקש מחילה וסליחה לפני בורא עולם, אני חוזר בתשובה. אז כיפור של אחרי זה לא יתוודה. אם הוא מתוודה, זה כמו כלב שב על כאו, כן, כסיל על בלטו, כבר גמרת, התוודת, ומחלו לך, מה אתה רוצה עוד הפעם להתוודות? זה תנא קמא. בא רבי אלעזר בן יעקב אומר, כל שכן, שום משובח שנאמר, כי שעי אני אדע וחטאתי נגדי תמיד. אלא מה אני מקיים ככלב שב על כאו? כי זה רבונה, זה אמר רבונה, כבר שעבר אדם עברה ושנה בה, הותרה לו. הותרה סכנת אחר, נעשה לו כיתר. אומר רבי אלעזר בן יעקב, אדרבה, יתוודע עוד הפעם. גם בכיפור הבא יתוודע. איך אמרתי בדמך? בחטאתי נגדי תמיד. אומר רש"י, אני סבור שכיפרת לי. והרי הוא תמיד כאילו הוא כנגדי עומד. נכון, התוודתי. מי אמר שהשם מחל לי על הוידושי, על העוון הזה? אולי השם לא חיפר לי? לכן כל יום כיפור אדם מתוודה. אז זה מחלוקת בגמרא בין תנא קמא לבין רבי אלעזר בן יעקב. כן התוודה על מה שהיה השנה שעברה ועבר כיפור או לא התוודה? פעם הרמב״ם, לכאורה, תנא קמא ורבי אלעזר בן יעקב, הולכים לפי הרוב. אז אומרת הגמרא, אומר הרמב״ם, עבירות שהתוודע עליהם ביום הכיפורים, חוזר ומתוודע עליהם ביום הכיפורים אחר. אף על פי שהוא עומד בתשובתו שנאמר, כי בשעי אני אדע וחטאתי נגדי תמיד. ואומר הקסם משנה, למה? מפני שרבי אלעזר בן יעקב המשנתו קו ונקי, ולכן ההלכה כמותו. אבל הטור הביא משם אריץ גיאת, שפסק כמו תנא קמא, שאסור להתוודות. גמרנו, התוודת פעם אחת מספיק, מה אתה חוזר עוד פעם מתוודה? הרלב"ח במקום, בטור, אומר לא מובן. מה זה אסור להתוודות? למה אסור להתוודות? אומר לך, אורם, לדעת תנא קמא, באמת אסור להתוודות?
ככלב שב על כאו, הולדתי בלעזר בן יעקב, חייב להתוודות. אבל הוא אומר, יכול להיות הפירוש אחרת. את הנקמה שאמר ככלב שב על כאו, הוא לא אומר אסור להתוודות. אמן, לא צריך להתוודות. ומה שאומר בן עזר בן יעקב שהתוודא, לא אומר חייב להתוודות, אומר יכול להתוודות. אז אומר, ממילא יצא, שכל הדעות האלה לכאורה צודקים אחד עם השני. אבל הבית יוסף הביא שהראש לא פסק ככה, אלא הביא את הגמרא ברטא ומסמא פסק כמו רבי עזר בן יעקב, ולמעשה הפוסקים סוברים גבח ואחרי אומרים שהלכה כמו את הנקמה, בא שולחן ערוך, בא מרן הבית יוסף, ופוסק כך, עוונות שהתוודע עליהם ביום הכיפורים שעבר ולא שנה עליהם, אפילו אחי יכול לחזור ולהתוודות עליהם. אומר על המקום מגן אברהם. נבין המגן אברהם שם מסיים קטן וב, אומר, בגמרא כתוב הרי זה משובח. מה אתה אומר יכול? בשולחן ערוך עסק אין פשרה כזאת. אם אתה רוצה, אתה יכול להתוודות. אתה לא חייב, אתה לא נקרא ככלב שב על כאו, ואם לא תוודאת, אז זה גם כן נקרא חטאתי נגדי תמיד. אז אומר בית יוסף, לא, פוסקים אנחנו כך, זאת אומרת, לא כמו הרלב"ח, אלא שדעת הנקמה, אתה לא חייב להתוודות, או דעת רבי אלעזר בן יעקב, טוב להתוודות. ועל כן, טוב להתוודות, יכול להתוודות. לא כמו שאומר הרמב"ם, שחייב להתוודות. אנחנו פוסקים על השחרוך כותב, כן, כן, גמרנו, אין מה לעשות, אז צריכים להתוודות. זאת אומרת, לא הווידאו שאנחנו אומרים הרגיל, אנחנו עוד נגיע אליו. הווידאו הרגיל שאומרים אותו, הווידאו הגדול, או על חטא, אלפה ביתה, או לפי דעת הארי הקדוש, הולכים לפי א' ב' ג' ד' עד ת', ואחר כך עוד הפעם חוזרים באור חוזר, מתשרק, מת' ושין, רש וכו, וכן אז זה הדרך. הוא שאנו כבר הרבה, ועוד מוסיפים אחר כך, אשם תלוי, אשם ודאי, חלטת, עוד מוסיפים עוד הרבה בדברים האלה. עוד נגיע לדבר הזה. אומר הרב בעל בן ישחי בדרשות שלו, בוא נאמר, בספר אבן שלמה, יש קוראים לזה אבן שלמה. אז אמרתי להם פעם, הוא כותב הרב בהקדמה שלו, ואני החיבור אשר על שיר השירים כרטיב אבן שלמה, אבן שלמה, מן הטעם הכמוס עמדי. וגלוי הוא לאדון היוצרים. לא אמרתי לכם למה. אבל אם המלך עזרות, אמר, אמא של מלכות, קרן ישועה על מגילת אסתר, שבא ישועה לעם ישראל. אומר הרב, כתוב, שובי שובי השולמית, שובי שובי ונחזה בך. מה זה שובי שובי השולמית, שובי שובי ונחזה בך? מה זה פעמיים שובי שובי? ארבע פעמים שובי שובי? בתחילה הסביר, זה הולך על מה שחזל אומרים שארבעה חלוקי כפרה. אחרי זה הסביר אחרת. הוא אומר כך, אני אגדיל את ההגדרה שלו בתמצית, אחר כך אני אחזור על דבריו. הוא אומר, יען, כי בתוספת ימיו בשנה זו, מוכרח שנוסף לו ידיעה בגדלותו יתברך יותר ויותר. ואם כן, לפי הכרתו עתה, לא תספיק לו התשובה שעשה עליה ביום הכיפורים שעבר. הוא אומר כך, אדם מתוודא. במשך השנה, אדם נהיה יותר גדול, נהיה יותר פיקח, יותר מבין. הכיר את בוראו יותר ויותר. ידע מה העוונות שהוא עשה. כמה שהתשובה שעל העוון שעשה לא עשה תשובה מוחלטת. ועל כן כל שנה ושנה שאדם מתגדל יותר, גודל יותר, אז הוא מבין את העוונות שלו עוד יותר. והוא אומר כך, ובזה פירשתי הכתוב, כי בשעי אני יודע וחטאתי נגדי תמיד, זה הפסוק שהגמרא אומרת שאמר רבי אלעזר בן יעקב, כל שנה יכול להתוודות או צריך להתוודות. רוצה לומר, רבי המלך אומר, מה זה כי חטאתי אני אדע? חטאתי זה עשיתי, ידעתי. מה זה אדע לשון עתיד? אומר, רוצה לומר, אדע לשון עתיד, שתמיד מתחדש אצלי ידיעה בערך שלהם.
כי כל מה שאני מכיר גדלותו יתברך שבו מתעלה יותר ויותר, בזה אני יודע שהפשע והמשקל שלי הם יגיעים יותר ויותר. ומה שערכתי ושקלתי אתמול, זה נחשב אצלי היום בשוק טעות, כי עתה אני שוקל ומעריך אותם ערך חדש כפי הכרה והבנה חדשה שנודעה לי בגדלותו יתברך שמו ויתעלה. ועל כן אני אדע חדתי נגדי תמיד. אומר, כל שנה ושנה אני חושב מה אני עשיתי לפני 3 שנים, אכלתי בלי ברכה, אז אכלתי בלי ברכה. אחר כך לא, אני לומד, זה גנב, זה גזלן. אז אני מתחרט, אני לא ידעתי את זה מקודם. אחר כך אני קורא בגמרא, לומד, שזה נקרא מועל, מועל בקדשים. אז אדם עוד הפעם מתחרט על זה, אז עוד שנה. אחר כך אומר, אני כל שנה מתחיל להכיר את הערך של בורא עולם יותר ויותר, ושאני חייב להודות להשם, אני לא עושה את זה, אז על זה אני גם כן חוזר בתשובה. אז לכן, חאורה, מובן מה שאומר המרן השולחן ערוך, יכול להתוודות. זאת אומרת ככה, אם אתה בגדר כזה, שכל שנה ושנה אתה מכיר את בורך יותר ויותר, אז אתה יכול להתוודות. אבל אם אתה נשארת באותה מצב כל שנה, אז אל תתוודי, מה אתה חוזר עוד הפעם? ככה, שוב על כאו. יש בגמרא עוד מחלוקת אחרת על וידוי, איך מתוודים. כתוב כך, וצריך לפרוט את החטא שנאמר, אנא חטא העם הזה חטאה גדולה, ויעשו להם אלוהי זהב, דברי רבי יהודה בן בבא. אומר רבי יהודה בן בבא, אתה משה רבנו, עומד לפני בורא עולם. אתה אומר, רבונו של עולם, אתה חטא, עם זה חטאה גדולה, תמחול להם, תוותר להם. לא, אתה מוסיף. מה, במה חטאה גדולה? עשו להם אלוהי זהב. הרי אתה מצביע על מעשה העגל. והשם יודע שזה מעשה העגל. לשמה אתה כותב ומוסיף ואומר, עשו להם אלוהי זהב. מכאן עומד רבי יהודה בן בבא, אדם עומד להגיד, לא יגיד חטאתי, עביתי, פשעתי, אלא חטאתי, אכלתי בלי נטל ידיים, אלא אכלתי בלי בקטע המזון, אכלתי ולא בדקתי מטלעים, לפרוט את החטא שעשה. רבי עקיבא אומר, אשרי נשוי פשע, כשוי חטאה. אומר, לא, אתה לא תפרט את העוונות שלך. אתה תגיד, חטאתי, עביתי, פשעתי, וזה הכל. לא תפרט את העוון שלך. ומהו שמשה אמר, עשו להם אלוהי זהב? אומר את הגמרא, בא משה רבנו, רוצה ללמד סניגוריה על עם ישראל, איך הוא ילמד? אומר, ריבונו של עולם, היה אדם עשיר, לקח בן, הלביש אותו יפה, בגדים נעים, ותלה לו כל מיני דברים של זהב על בגדיו, וכולם חשקו בו, שם אותו ברחוב, תמאו אותו ולכלכו אותו ונכשל. מי השם? זה אביו שנתן לו בגדים יפים. עם הריבונו של עולם. נתת להם כסף וזהב, ועשו לבעל. אם לא נתן להם כסף וזהב, לא היה להם עגל זהב, אז אומר ככה, ריבונו של עולם, אנא חטא העם הזה, חטא גדולה, הוא עשה עוון גדול. אבל תמחול להם. למה? אתה נתת להם זהב. אז זה סניגוריה? אמר השם, טוב, אני אקח את הזהב, וגמרנו, מה שאמר אלוהי זהב? זה כמו שאמרו המפרשים, שפעם היה אחד עשיר, והיה בעל גאווה בארץ, הוא פעם בא וראה שיש מודעה בבית כנסת, מחפשים חזן, שליח ציבור לימים נוראים. אז הוא אמר, מה אתם מחפשים? אני שליח ציבור, מה אתם מחפשים? בא, הלך לגבי, אמר לו, תראה, אני שליח ציבור, תן לי להיות חזן בימים נוראים. אמר לו, לא, מה אתה מדבר? צריך לבדוק אותך, מה אתה יודע להיות חזן, אתה יודע לתקוע, אתה יודע לכוון, אתה יודע. אמר, אני יודע, מה אתה מדבר? טוב, הלך, שאלת אנשים, איזה חזן מחפשים? אמרו, מחפשים חזן. אמר, משלמים לו? אמר, כן, משלמים לו. אז אמר, מה אתם משלמים לו? אני מוכן לשלם. הלך לרב. אמר לו, אדוני הרב, מה אתם עושים דברים כאלה, מוצאים קסם מבית כנסת, הקדש, לא אסור עליכם? אני חזן. אמר לו, היית אצל הגבאי, מה כאן הגבאי שלח אותי לרב? הרב ראה, אמר, זה אי אפשר ללכת איתו, ועשיר יענה עזות. אמר לו, תשמע, אתה יודע, זוהר,
קבלה יודע? לא, אני לא יודע. אתה יודע גמרא? לא יודע. אתה יודע רמב״ם? לא יודע. אתה יודע תהילים? אמר, יודע, תהילים, אני יודע. מה אתה יודע תהילים? פתח לו, כתוב, תפילה לדוד. אמר דוד המלך, היה נעים זמירות ישראל, היה לו כל נעים, והיה יודע להתפלל. אתה כמו דוד המלך? אמר, לא, לא, אני לא דוד המלך. אמר לו, טוב, תביא את התהילים. פתח לו, פתח לו. אמר, תראה, כתוב פה, תפילה למשה איש האלוקים. אתה משה רבנו? משה רבנו, אולי לא כל נעים כמו דוד המלך, אבל הוא היה איש האלוקים. היה חכם גדול, רב גדול. אתה רב גדול, אתה חכם גדול, אתה לא יודע כלום. אתה לא יודע על המשנה, לא הרמב״ם. אמר, לא, לא, אני לא חכם גדול, אני לא רב גדול. אמר, תראה, בתהילים יש תפילה למשה, ויש תפילה לדוד, ויש עוד תפילה. אמר, מה? אמר, אני אגיד לך מה. כתוב, תפילה לעני כי יעטוף. עכשיו, אתה עשיר. אתה לא יכול להיות עני, אתה לא עני, איך תעמוד להתפלל? אתה לא משה רבנו, לא דוד המלך. אני עכשיו אעמוד, אפתח את ההיכל, להתפלל עליך שיהיה עני, ואז אני אתן לך עוד חזן. תהיה תפילה לעני כי יעטוף. אמר לו, אדוני, זה לא. זה אני לא. מה, אני זה עני? לא רוצה, עזב והלך. כן, רגע. בא משה רבנו, מלמד סניגוריה, ואומר, בנו של עולם, אתה נתת להם זהב, נהיו, עשו עבודה זרה. זה סניגוריה, בכדי להקל על עם ישראל. אז מחלוקת בין רבי עקיבא לבין רבי יהודה בן בבא. דעת רבי עקיבא אסור לפרט את החטא, ודעת רבי יהודה בן בבא תפרט את החטא. בגמרא כתוב, כשהעולם היה ריק, אחרי שמתו 24,000 תלמידים של רבי עקיבא, הוא לקח 5 תלמידים, ביניהם רבי יהודה בן בבא. אז הוא היה רב שלו. אז אם רב מתווכח עם תלמיד, הלכה כמו הרב. ולא נגיד רב שלו, נגיד חבר שלו אחר, כי רבי עקיבא מחבריו. אז רבי עקיבא אומר לא לפרט את החטא. בא הרמב״ם, אומר הרמב״ם, וצריך לפרוט את החטא, שנאמר, אנא חטא העם הזה חטאה גדולה ויעשו להם אלוהי זהב. וכתב המקסם משנה שמה שפסק כמו יהודה בן בבא, למה שהם מוראים אחר כך תבקחו בדעת יהודה בן בבא. הבית יוסף העריך להסביר דברי הרמב״ם איך לפסוק נגד רבי עקיבא. הסיכום של השולחן ערוך הוא כך, אין צריך לפרט את החטא, ואם רוצה לפרט, הרשות בידו. ואם מתוודא בלחש, נכון לפרט את החטא ולהוסיף כמה עבודות שעשה. ואמר הרמה, אבל מתפלל בקול רם לא יפרט את החטא. ומה שאנחנו על חטא מוסיפים, על חטא ועל חטא, על חטא, כמה אנחנו מוסיפים, כמה מפרטים, איך אנחנו מפרטים את החטא, על חטא הזה. והרמב״ם בסדר התפילה שלו הביא את כל על חטא, על חטא, על חטא. אתה אומר, לא צריך, תגיד, חטאתי, עוויתי, פשעתי, מספיק. למה אתה אומר, צריך לפרט את החטא? וכך פוסק הרמב״ם צריך לפרט את החטא. אז אומר הרמב״ם, מה שכתוב בסידור, מה שכולם אומרים ביחד, זה לא נקרא מפרט את החטא, זה כתוב בסידור. מפרט את החטא פרשו של דבר, אכלתי ללא, למשל, אכלתי ללא נטילת ידיים, ריבונו של עולם, היה לי מים, והיה כלי, וכולם עמדו לטול ידיים, ויש לי מים, ויש לי כלי, ואני לא נקלתי ידיים. אז זה נקרא מפרט את החטא. אומרת הגמרא, בבית המקדש כתוב, היו עומדים צפופים, 10 ניסים נעשו בבית המקדש, ובין הדברים שהיו עומדים צפופים ומשתחווים רווחים. היו עומדים, היו צפופים אחד ליד השני. כשהם משתחווים, כשמפורש יוצא מביקורן גדול, היו משתחווים ואומרים, והיה נהיה רחב. 4 עמוד בין אחד לאחד. אומר רש"י, כשמשתחווים ונופלים נעשה להם נס והמקום מרחיב עד שיש ביניהם 4 עמוד,
שלא ישמע איש ודוי של חברו שלא יקלם. נעשה נס מיוחד בבית המקדש, שהיה מקום מתרחב בשביל שהשני לא ישמע מה שאני מתוודא. אז זאת אומרת שאם זה בלחש, מכאן משמע, שהיא מתוודא בלחש שהשני לא שומע, אז יכול לפרט את החטא. והכל כתב בשולחן ערוך, אם מתוודא בלחש, יכול לפרט את החטא שלו, את מה שהוא עשה. ועל כן, היה אחד מהרבנים, אמר, אני מציע שאחד יקנה פנקס, ויכתוב עליו אישי סודי, אסור לעיין בו. ואם כל עבור שעשה במשך השנה, בשגגה יכתוב בפנקס הזה. וכל מזיד עשה יכתוב בפרקס הזה. יבואו בערב כיפור, יפתח את הפרקס, כתוב, רשום פה כל מה שעשה. אז יאמר את זה, ולאם יכתוב שודי על האמנו שלא ישמע חברו את, מה, את העבון שעשה. אדם לא צריך לחכות עד יום כיפור, עד עשרת ימי תשובה. אדם חטא, מיד יחזור בתשובה. לא יחכה עד כיפור. אבל איך מהרמב״ם, כיפור זה סוף וקץ, זה יום האחרון שאדם יכול לחזור בתשובה ולהתוודות. היום בעיתונים כותבים יש כדורים שאדם ייקח לפני הצום, יקל עליו הצום, יש שקדיה לוקחים, כל אחד אומר קונץ אחר, אחד מביא סגולה כזו, אחד מביא סגולה אחר, אחד אומר שתי מיץ ענבים, אחד אומר תאכל ככה, אחד אומר תאכל ככה, כל אחד אומר דבר אחר. אחד אומר תלך לרופא שיתן לך זריקה של ויטמינים לגוף שלך, יהיה לך בגוף ויטמינים בערב כיפור, אתה בא עליך ברכה, גמרנו, לא תרגיש לא צום ולא תצטרך עייפות. בא רב אחר אומר דין חדש, יש הלכה שאם אדם חולה, אז יכול לאכול בשיעורים. ואיך השיעורים? אז כתוב בשולחן ערוך, גם בסימן תרי"ב, גם בסימן תרי"ח, שחז"ל אומרים, כותבת, כותבת זה תמרה. כותבת, אם אדם אוכל לחם או כל אוכל אחר בגודל כותבת, שיעור כותבת, אז זה חייב קראת. אז אם אדם חולה, יאכל פחות מכותבת. כמה זה כותבת? מה זה כותבת? אנחנו יודעים ביצה, אנחנו יודעים כזית, אנחנו יודעים מה זה כותבת? תמר, תמר כתוב, כותבת הגסה, יודע מה זה תמרים? יש תמרים קטנטנים כאלה, ויש תמרים כגודל אצבע, סוגי סוגי תמרים. אז כתוב, זה שני שלישי ביצה. שיעור שני שלישי ביצה. בא הפסקים אומרים, איזה ביצה? ביצה שלהם, ביצה שלנו? ביצה עם קליפה, ביצה בלי קליפה? מחלוקת בין הפוסקים. אומר הרב, רבי חיים נאי עליו השלום, אומר הרב, בעל כף חיים עליו השלום, 9 דירהם. 9 דירהם זה שני שלישי ביצה בלי קליפה. בערך, בערך, הכותבת, כתוב בין תינוק קטן, בין עוג מלך בשן, בערך, החשבון המדויק, אי אפשר לדעת בדיוק. אחד אומר 30 גרם, אחד אומר 32 גרם, אחד אומר 35 גרם. הרב חינם אומר, מקרה הכי הכי קל להקל 40 גרם. אנחנו רגילים לומר לאנשים חולים, תאכלו פחות מכזית. 25 גרם. לא יכול, לא מספיק לך, תפסיק 9 דקות ותאכל עוד הפעם 25 גרם. אבל אם אדם לא מספיק לו פעמיים בהפסקות האלה, כתוב בשולחן ערוך, יאכל כמה שרוצה, כל צרכיו יאכל. אבל לכתחילה הולכים במנות, בשיעורים. אז אנחנו אומרים בדרך כלל 25 גרם, אם יש צורך אנחנו מעלים את זה ל-30 גרם ונעצרים ב-30 גרם. רק אם כן מיוחד מכירים 35 גרם. בשתייה לא אומרים כמו עוג מלך בשן, אלא אומרים כל אחד ואחד, תכניס מים לפה שלך בערב כיפור, ותלך את המים,
תטה אותם לצד אחד של הפה, ותראה כמה מים מכילה, לא לוגמר. מי יכול לעשות דבר כזה, מי יכול לדעת חשבון כזה, כל אחד ואחד למדוד, ינפח, לא ינפח. אז גם בסימן תריה, וגם בסימן תריה, וגם בשיעורי תורה, שם כתוב שלכתחילה 30 גרם נוזל אפשר לשתות, ואם קשה, 35 גרם מעלים לו את הדבר הזה. עכשיו, בשחנוך כתוב, אם זה לא מספיק, ייקח יותר. אומרים האנשים היום, בשביל מה נאכל? היום יש אינפוזיה. בשביל מה נאכל? אדם לא מרגיש טוב, צריך לאכול, ילך לבית חולים, ישים לו אינפוזיה, וגמרנו, חזק וברוך. לא יאכל ולא ישתה, ואינפוזיה לא דרך אכילה. אם אדם אכל עלי לולבים, אדם אכל עלים יבשים, כתוב פטור, אבל אסור. פטור, אבל אסור. הם אומרים לי, רגע, אם אני אוכל לחם פחות מהשיעור, אני עובר אסור דורטה. כי הלכה היא שאפלו חצי שיעור אסור מן התורה. אינפוזיה זה לא דרך אכילה, רגע אינפוזיה. והתפטר מכל הבעיות כולם. או אחד אמר אחרת, אני אלך לבית חולי בערב כיפור. ועשו לי זיקה, ויכניסו צינור בבריד, וישים פקח על הצינור, ישים פלסטר על הצינור. ואני אכין בבית את האינפוזיה, כי אני ארגיש רעב, אני אקח את הצינור של האינפוזיה שבבית, ואני אתקע אותו כאן, בלי דם, בלי כלום, וגמרנו, הנה, גמרנו. מה אני צריך לאכול, מה צריך לשתות? והתחילו הרבנים לדון בזה בעריכות ובדבר הזה. הראשון שדיבר על הנושא, לא היה אינפוזיה, עוד לא היה אינפוזיה, זה היה הרב שדה חמד. הרב שדה חמד, יש לו, בהלכות יום הכיפורים, אז הוא כותב שם, אני פה, הוא מביא תשובה ארוכה, בסעיף נדחית, אני קורא את המילה ואת המסקנה שלו. הוא אומר ככה, יש לחקור, יש אנשים שנוהגים לעשות בערב יום הכיפורים סגולות שונות שלא הרגישו הצום, ואחרים מתחכמים עוד לומר שזה הסגולה היא יותר בדוקה, יותר מנוסה, שלא יבוא לשום תאווה, לא לאכילה ולא שתייה. ואני העני בדעת חושש אם מותר לעשות כן או אסור לעשות כן. מביא את התשובה של מנחם מתן אוירבך, ובסוף התשובה של הרב הוא כותב, ועל כן אין זה דרך שאדם חידש כמה חידושים בדבר הזה ופלפל כמה דברים האלה, לעשות סגולות שיגישו כל העינוי בעצם היום הקדוש הזה, אני עומד על דעתי שאין אריך לעשות למעבד אחי. למעשה, היסוד לכל מה שאנחנו רוצים להסביר עכשיו, זה כך. כתוב בתורה, ועניתם את נפשותיכם בתשעה לחודש. אז הגמרא דנה בדף באלף ביומה, אם יש תוספת יום הכיפורים, יש להוסיף מחול על הקודש או לא. והגמרא מעריכה בדבר הזה. כתוב בתשעה לחודש, מכאן צריכים להוסיף. באה הגמרא ואומרת, האדם הרב שאומר צריכים להוסיף חולק על מדעם אחר, אמר חייה בר רב מדפתי, ועניתם את רשותיכם בתשעה לחודש, וכי בתשעה מתענים, ולא בעשור מתענים, אלא לומר לך, כל האוכל ושותה בתשעי, מעלה עליו הכתוב כאילו תענה תשעי ועשירי. אומר רש"י ביומה, אומר רש"י והכי משמע, ועניתם נפשותיכם בתשעה לחודש, כלומר, התקן עצמך בתשעי שתוכל להתענות בעשירי. כלומר, כל הטעם שבתשעי אנחנו אוכלים, ועשיינו כוח לצוב בעשירי. עד לפי זה,
אקח כדורים, אקח זריקה, אקח את הסגולות, אקח את כל מיני מאכלים שאומרים שזה ישפיע. אדרבה, התורה רוצה שאני אוכל בתשיעים, עוד שאני עצום בעשירי. אבל דבר אחד שמדע, דזכור, אני אמרתי פעם, כתוב בגמרא, כל האוכל ושוטה בתשיעי. מה זה ושוטה? מים? שוטה יין. אדם, תארו לכם אתם, בסעודה המפסקת, יאכל בשר ושתי יין ויהיה בגילופין, יהיה שיקור. יבוא לבית כנסת, לא יודע מה זה כאן נדרה, מה זה לא נדרה, שתולל. זה ערב כיפור. אז אם אדם רוצה להחמיר על עצמו, לשתות יין, שתי בבוקר על הסובח. חוזר מהבית כנסת, יאכל דגים, אחר קצת יין, טיפת יין, ואחר כך יש לי הרבה מים כל היום כולו, אם הוא רוצה שלא יצמא, יש לי הרבה מים. מים עדיף מאשר יין. ויש חסידים ואנשי מעשה, אשראי מה שחלקם, הם אומרים, כל האוכל ושוטה בתשעי, כאילו תענה תשעי ועשירי, אומרים כל יום ערב, יום הכיפורים, תאכל ותאכל ותאכל ותאכל. המקבלים אומרים, שישה פעמים תאכל. איך אמר רבי ישחי, אמר, השם הטוב, אם אדם לא יכול לאכול שישה, יאכל חמישה, לא חמישה, ארבעה, לא אכפת לנו, יאכל. אומר הרב, מנחת חינוך, אתה צריך לאכול בערב כיפור כותבת, שיעור כותבת. לא תאכל קצת, וקצת, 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 אלא שיעור כותבת, עינוי. בא אחד אומר, לא, אתה בערב כיפור חייב לאכול לחם, פת. ואומרים, לא, התורה אמרה ועיניתם, אני אוכל, לא מתענה. מה שאני ארצה אוכל. אוכל עוגות, אוכל אורז, אוכל טריות, מה שאני ארצה אוכל. הגש שאני אשבע. מי אמר צריך לחם? מי אמר צריך כותבת? בא אחד אומר, מה הדין? אדם חולה שהוא לא צם ביום כיפור. האם הוא חייב לאכול בערב כיפור או לא חייב לאכול בערב כיפור? אז גם שדה חמד מדבר על זה, וגם כף החיים מדבר על זה, גם חתם סופה מדבר על זה. בא אחד אומר, אישה כתוב ועיניתם לכם עשה, אז עשה זמן גרמה, פתורה מלאכול בערב כיפור. מה, היא לא צריכה לצום? לפי ראשי אדרבה, חייבת לאכול גם כן. יש מי שאומר, לא רק בערב כיפור תאכל, בליל ערב כיפור תאכל הרבה. גם כן מצווה לאכול. אז ככה, אם נאמר אנחנו שהמצווה לאכול בערב כיפור בעשי לי כוח, אז הם צודקים, תיקח כדורים, תיקח רפואות, תיקח זריקות, תעשה אינפוזיה, תעשה מה שרוצה. והיא אומרת, לא, זה התורה גזרה, אתה צריך לאכול, זה הכל. איך אומר הרב, עליו השלום, הרב פלאצ'י, אומר, כל האוכל בתשעי, כאילו תענה תשעי ועשירי. אז כמה ימים מתענה? יום אחד יתענה או יומיים מתענה? הוא אומר ככה, יום ערב, יום כיפור שאכל, כאילו תענה תשעי ועשירי, הנה יומיים מתענה. ביום צימור, ביום כיפור הוא צם, אז הנה עוד יום, הנה שלושה ימים רצופים. ימים רצופים, כמה שכר גדול יש. ודווקא בערב יום הכיפורים, יצרה אומר לאדם, תאכל, אוכל, כן תאבון, יש תאבון, לא אוכל, כן אוכל, למה? זה מצווה לאכול. לפי חכמי הקבלה, מצווה לאכול לחם, בשביל לברך ברכת המזון. ואם אדם אוכל לחם וברך ברכת המזון, אז מתקן את כל השנה כולה שלא יברך ברכת המזון כדין וכדת. אז העניין הוא כך. כל מה שאנחנו אומרים על ערב כיפור, לי לא אכפת, תיקח כדורים, תאכל, שתה, מה שתצא תעשה. אני סובר כמו אנשי נגיד, אני אוכל בשביל שאוכל מחר לצום. אז כל דרכים שאתה רוצה לעשות אמצעי, בכדי להקל עליך שמחר אתה לא תסבול, מותר לך. אין על זה איסור. אבל החולק אומר לא, כתוב ועיניתם את נפשותיכם. איפה ועיניתם? איפה ועיניתם? אם לגעת כדור אתמול, אם לגעת זריקה אתמול, שהיום היום מרגיש שווה, אתה לא מרגיש רעבון, אתה לא קיים את המצוות ועיניתם. נגיד לו, אדוני, אדם יאכל בערב כיפור
אחר הצהריים, יאכל אוכל טוב ממש. בליל כיפור יהיה שבע ממש, כתוב עיניתם ושותכם ערב עד ערב, אז הנה בערב הוא אכל, אנחנו אומרים לו, אכל בערב כיפור, זה מותר לו לאכול. אז כל הכולות אפשר להקל בערב כיפור. ביום כיפור? אתה ביום כיפור עושה פעולה שהיום אתה לא תרגיש את הצום? אתה ביום כיפור תשים לך את האינפוזיה הזאת, ואיפה ועיניתם לכם ביום העשירי לחודש? הקלנו עליך בערב. הכולה היא בערב, לא הכולה ביום הכיפורים. והקל כל אלה שרוצים לעשות חוכמות על התורה, שלא יעשו קונצים, לא יעשו חוכמות. הם, איך אמר משה רבינו, שם 40 יום עד שיגיע יום הכיפורים. אנחנו על יום החצמים עושים כל כך הרבה בעיות, כל עשרת הימים, אנחנו תשעת הימים בוחרים כל יום בערב לחם, מצווה לאכול לחם, יום הכיפורים, ערב כיפורים מצווה לאכול, לאכול דגים ולאכול זה, עושים את כל הדברים האלה כולם, כל זה, כמו שאומר השיבה, שיהיה כוח להתענות. הסיכומו של דבר, מי שסומך על הסגולות שעושים בערב יום הכיפורים, יסמוך. לדעתי חבל על הכסף, אבל אם רוצה לאכול שקדים, רוצה לאכול דברים אחרים שמחזקים אותו, יעשה, למה לא? אז רבה לפי ראשי יכול לעשות. רוצה לקחת אינפוזיה בערב יום הכיפורים שיקח, רוצה זריקה בערב יום הכיפורים שיקח, אין נפקה מנה. אבל זה, בזה העיקר הדבר החשוב ביותר, לא ביום כיפור. אמנם, אומר הלקט, הלכות קטנות, אומר, אם אתה בתשעה באב, אדם לא מרגיש טוב, מסוכן, רוצה לאכול, אומרים לו, תאכל. מה אומרים לו, תאכל? תאכל לחם, לא תאכל שוקולד, לא תאכל בשר, לא תשתה יין, לא, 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 רק לחם וגבינה, לחם ומרגרינה, אומרים לו, תאכל. ביום הכיפורים, אומר הרב הלקט, אדם שחייב לאכול, אומרים לו, תאכל אוכל הכי מזין שאתה רוצה. עוגה, גבינה, בשר, עוף, זה השיעור שאמרנו. אוכל הכי מזין. אתה רוצה לשתות? לא מוכן לשתות מים. אתה יכול לשתות חלב, אתה יכול לשתות מיץ ענבים, שזה מזין. אתה יכול, מרק של עוף תשתה, מרק של בשר תשתה, תשתה, אין דבר. למה? זה היום, זה יום הכיפורים, זה חשוב. לא יהיה ימים טובים בני ישראל, ועוד דבר אומר. אם תשתה מים, אז לא מזין אותך, אחרי חצי שעה עוד פעם תהיה רעב, עוד פעם תהיה צמא. אבל אם תשתה מרק של עוב, או מרק של אוכל אחר שזה מזין, אז לא תצטרך פעם שנייה, אז זאת אומרת ככה. אם ילד רוצה לאכול ביום תשעה באב, אמרו לו תאכל לחם. אבל אם ביום כיפורים מאכילים את הילד, תן לו בשר, תן לו גבינה, תן לו שוקולד, הכל מותר לתת לו. ויש אנשים אומרים שמותר לתת, מותר לאוכל קטן, אבל לא לגוע בלחם. תגיד לקטן, הנה, תקח, תאכל. יש לך בשר, תקח, תאכל. לא תקח אתה ותתן לו, למה? אם תקח בידך, אולי תשכח אתה ותאכל. לך לא כך. אתה יכול לקחת ולתת לו. למה? אימת יום הכיפורים עליו, פחד יום הכיפורים עליו, זה נשאר עליו הדבר הזה. זה כמו מה? כמו למשל, בליל יום הכיפורים. אדם רוצה ללמוד, ונכבה חשמה, נשאל לו נר. והוא יחידי. יכול לקרוא לו לנר או לא יכול לקרוא? אז כתוב בהלכה, אם ילדים יושבים והרב שלהם עומד, אפילו שהרב לא מסתכל, אז מותר להם לקרוא לו לנר יחידי. למה? שפחד המורה שלהם עליהם. אומר, גם פה פחד יום הכיפורים עליו, הוא לא יתה את, לא יתה את, את הנר. עכשיו נגיע לילדים. ילדים, המצב הוא כך. עד גיל 9, תלו לפי הבריאות של הילד. אומרים לו, אל תצום. אתה רוצה לצום? תענית שעות. במקום שתאכל בוקר 8, תאכל ב-9. במקום 10, 11. במקום 12, 2. כשמגיע הילד לגיל 11, או הבת לגיל 11, אז זו הפעם תלו לפי הבריאות של הילד.
היה מקומות, 11 לא צם. החלים אומרים, לא, 11 בריא, יצום. שוב הפעם לפי הבריאות של הילד, אם יכול לצום כל יום כולו. גיל 13 ביום אחד לילד, גיל 12 ביום אחד לבת, חייבים לצום. רק אם הם חלשים, התחילו לצום ולא יכולים לצום, זה כבר דין מיוחד להם. אז לכאורה, הקטן יכול לאכול. אבל נעילת הסנדל, אדם צריך לדעת, אם אדם קונה נעליים, אם למטה עור זה לא טוב, אם למעלה עור זה לא טוב, אם יש רצועה של עור שקושרים בת הרגל זה לא טוב, אבל אם זה קפקפים, מי שיודע מה זה קפקפים, שיש רצועה של עור שמכניסים את הרגל בפנים, לא קושרת את הרגל, זה אין דבר. אבל אמרו, אל תבוא בקפקפים לבית כנסת, לא תעשה רעש. היום אם תבוא, כל הם יצחקו עליך. היום יש נעלי פלסטיק, נעלי גומי, יש נעליים, יש כאן הרבה סוגים של נעליים. פעם היו עושים נעליים מבד, פעם היו עושים נעליים מעצם, פעם, זה מותר, פעם היו לוקחים בד, עושים אותו, מרקחים אותו ועושים בזה נעליים. כל זה, כל מה שלא עור, לא למטה ולא למעלה מותר. רק מה, יש מי שאומר, יש היום נעליים שמגומי למטה ולמעלה מבד, אבל הגומי עווה, עווה! הולכים ברחוב הזה כל היום כולו. ולא אכפת להם, ידרכו על מסמר, לא מעניין אותם, לא אכפת להם. עווה! יש מי שאומר, אתה לבש את זה, אתה לא מרגיש כלום, אתה עולה דורך על אבן, לא מרגיש צער. איזה עינוי זה? אז אתה תקנה נעליים כאלה מגומי, הסוליה דקה, לא עווה. יש מי שאומר, יש היום נעליים מגומי, פלסטיק, אבל נעל מבריקה יפה, כאילו נעל, נראית כמו נעל. אומרים, אתה לא תלבש דבר כזה ביום הכיפורים, כל מי שראה אותך יגיד, אני לבש נעליים, אם הוא לבש גם אני אלבש. לא, אלא דבר כזה לא. אבל הדין, אין לך נעל הער, תלבש את הנעליים האלה. העיקר לא לבש את נעלי עור. בעניין מוצאי יום הכיפורים. במוצאי יום הכיפורים, אז האדם חייב לדעת ש... אסור לאכול עד שעושים הבדלה. אם הבעל החליט להתפלל, נניח גר פה, החליט להתפלל בכותל המערבי. מה זה להתפלל? יש אנשים בנעילה הולכים לכותל המערבי. בסדר. אשתך נמצאת פה. היא צמה. איך היא תאכל? אז יאמר לה, תעשי הבדלה. תעשי הבדלה על מתענבים, תעשי הבדלה על כל האם אין לך מתענבים, על בירה שחורה, תעשי הבדלה, אל תחכי לי. תאמר לה, תראה, נשים לא עושות הבדלה. היא אמרה לה, במוצאי כיפור, על בדיוק ולעלמה, כפרה ומותר לעשות הבדלה, אין בעיות. אבל מה שכן יש בעיה. במוצאי שבת, אנחנו מדליקים, מברכים בצוות ברכת מוארי האש, למה שהקדוש ברוך הוא נתן דעה באדם הראשון לקח שני אבנים וקיש ביניהם, שם באמצע קש ויצא לו אש. במוצאי כיפור אנחנו מברכים מורה האש מפני שאסור היה להדליק אש ביום כיפור. יש תשובה גדולה ברב פעלים ויש תשובה גדולה בנודע ביהודה. היה להם מנהג שלפני הנעילה היה בגוי לבית כנסת, ביום כיפור, נכנס לבית כנסת, מדליק את כל הנרות. אומר הרב, מה זה ביום כיפור? יום? איך הגוי ידליק לך את הנרות האלה שאתה תהנה מזה? ועל כן אמר שאסור. אך אמרו, אם נותנים לו משכורת כסף על כל נר ונר שמדליק, ועושה לדעת עצמו, זה דבר אחר. אבל בכל אופן, צריכים להדליק נר בערב בבית. מערב יום הכיפורים, שהנר הזה ידלוק 26 שעות, שבמוצאי
יום הכיפורים, הבעל לא נמצא בבית, נמצא בכותל המערבי, אני אומר למשל, והשאר רוצה לעשות הבדלה, אז מברך את מורה פרי הגפן, או שקון ים בברוע על הבירה השחורה, היא צריכה לברך ברכת מורה האש, אז יש לה נר כבר דלוק מערב, מערב יום הכיפורים, אז תקח את הנר הזה, תברך עליו, לא צריך אבוקה, תברך עליו ברכת מורה האש. אם אין הנר, או בבית כנסת, צריך להשאיר נר שדולק 26 שעות, ואז מהנר הזה להדיק את הנר של ההבדלה הקלוע. נכבה הנר, יש מי שאומר רק תחפש, קילומטר אחד תחפש אם יש מישהו נר ששבת ביום הכיפורים. יש מי שאומר, לא, אין לך נר, אין לך נר. תיקח גפרור, תדליק את הגפרור, ותיקח עץ אחר, תדליק גפרור אחר מהגפרור, ואז תוכל להדיק את הנר הזה הקלוע. בדעבד יעשו ככה ויברכו על זה ברכת מעורי האש. והברכה האחרונה שהבדלה בהבדלה, שלוש ברכות יש, ברכת מעורי פרי הגפן, ברכת מעורי האש, והברכה הנוספת המבדילים לקודש לחול, כמו שכל השנה מבדילים. אבל אם הבעל נמצא קרוב לבית, הבעל אחרי כיפור, כל כיפור לא דיבר כלום, בית כנסת לא מדברים. עם כיפור מי מדבר? ישנם אנשים מחפשים ביום כיפור לעשות תענית דיבור, לא לדבר, לא דברים בתהילים, לא שום דבר אחר, רק תורה. מוצאי כיפור, נו, איך היה חזן, איך היו התקיעות, איך היו התפילות, מדברים. לא נגיד מדברים דברים בתהילים, מדברים על תקיעות. או סוכה, אם אדם למשל יש לו מקום להכין סוכה, יכין סוכה, אם לא ידבר על סוכה. אבל זה תעשה אחרי שתלך הביתה ותעשה הבדלה. האישה לא חייבת לצום יותר, להאריך את הצום שלה יותר בשביל זה. כאן, בבית כנסת שלנו, זכרו בטוב הגבאים, יש להם, עושים לוח, זמנים של התפילות, מתי מנחה, למשל בערב כיפור, עושים שני מניינים מנחה. מנחה בשעה כזו, מנחה בשעה כזו, ועד שכולם יכולים להספיק. ופה, וטוב שכולם ידעו מזה, פה אנחנו תוקעים תקיעת שופר קרוב ל-20-25 דקות אחרי השקיעה. בתקיעת שופר שאנחנו תוקעים, אם אדם זקן, אם אדם חולה, אם אדם לא מרגיש טוב, מזמן תקיעת שופר שלנו יכול ללכת הביתה לעשות הבדלה ולאכול, אפילו לפני ערבית, אם מרגיש חולשה. אנחנו מעריכים, פרים ערבית, ואחר כך עד שמגיע 35 דקות, 40 דקות, ועד שעושים בגת הלבנה, הוא לוקח הרבה זמן, ועושים בזה על בדי כולי עלמה. אבל טוב להכריז בכל בית כנסת ובית כנסת, שבערך, ב-6:20, אני אומר בערך, כל אחד במקומו, אם אדם לא מרגיש טוב, קשה לו, סבר את הצום, משך את עצמו עד השעה הזאת, אז ילך ויבדיל ויוכל, אבל לא יוכל בלי הבדלה, זה חמור מאוד מלאכול בלי הבדלה. ואני מזכיר, היה אחד אצלנו פה בבית כנסת, עליו השלום נפטר, היה כהן, והוא היה הרגיש לא טוב, כמה פעמים היה רופא, ואמרתי לו, תאכל, לא רוצה לאכול. ביום, אחר כך הגיע התקיעות הקענו, אמרתי להם, תביאו לו לאכול. אמר לי, אתה אמרת, אסור לאכול בלי הבדלה. איך אני אוכל? אמרתי, לא תטעם, זה היה בכיפור, היה מותר לך לאכול. עכשיו בלי הבדלה, אתה יכול לוותר על זה. אמר, לא, אני אבדיל בחג אוכל. אני אומר, אשרי עם ישראל, אבל צד שני, כשיש חולה, כשהוא רוצה להחמיר על עצמו, ולא רוצה לאכול ביום הכיפורים, והרואים שהוא משנה פנים שלו, עדה משתנות, או רופא אומר, צריך לאכול, אז צריכים להגיד לו, אדוני, אנחנו לא נלחש לך באוזן יום עם הכיפורים, זה רק לאישה מעוברת. יש אומרים גם לחולה לא חשים לו. אלא מה אנחנו נגיד לו לחולה הזה? תדע לך, אם אתה אוכל ביום כיפור בשעורים, אתה מקיים מצווה. כמו שצמת. בצום כתוב, ועינתם את נשותיכם, ובאדם שחולה מסוכן, כתוב ושמותם לנשותיכם. יש שמותם ויש ועינתם. בשני הדברים האלה צריך אדם להחמיר על עצמו ולחשוש בדבר הזה. ואדם צריך לדעת, הרמב״ם אומר, הזכרנו אותו, שעיקר יום הכיפורים זה תשובה ווידוי.
אדם כשקורא וידוי, יש וידוי ארוך, כל מילה שהוא מוציא מפי ויתבונן, עשיתי, לא עשיתי. אם עשיתי, אני חוזר בתשובה. לא עשיתי, אז אדם יאמר, אולי חברי עשה וכל ישראל הם ערבים זה לזה. או בגלגול הקודם שלו הוא עשה ועכשיו בא בגלגול על זה. אז גם מה שכתוב יאמר את זה בלשון רבים ולא ידלג. ואם יש לו חטאים מיוחדים כבר הזכרנו, יכול להזכיר אותם אבל בלחש ולא בכל רם. ווידוי צריכים לעמוד. יש מי שאומר גם כשחזן חוזר בעמידה ואומר וידוי, אתה תתוודא עוד הפעם איתו. אני כבר התוודאתי בעמידה, מספיק, עוד הפעם צריך להתוודות. יש מי שאומר, בשודה מפסקת, אתה התוודאת במנחה, אכלת, תתוודא עוד הפעם אחרי מנחה. ואנחנו אומרים לך, כדי תשוקתי, בסוף יש הבידוי. ויש אומרים תפילה זכה, נוסע אחר. מה הזמן החמש דקות האלה, אני צריך עוד הפעם להתוודות, 10 דקות, שעה, עוד הפעם להתוודות? אלא לפעמים בא השטן, בא יצר הרע, בתך 5 דקות אלה, זה מביא לו כל מיני מחשבות שאדם עובר על זה איסור. כן, מתוודים ומתוודים ומתוודים עד שאנחנו מחברים בכל הבידויים כולם. ואז אנחנו בסוף אומרים בנעילה, כי אתה סולחן לישראל ומוחלן לשבטי ישרון, ובלעדיך אין לנו. אנחנו אומרים ריבונו של עולם, אנחנו באלול קמנו, סליחות, תקענו בשופר, שיפרנו את מעשינו, חידשנו את מעשינו. בראש שנה, בראש שנה, כל הזמן תפילה, תקועות שופר, תהילים, תצליח, 10 ימי תשובה, אמרנו, החמרנו, אפילו דבר שמותר, כמו שאמר בחייה לרב, כל דבר ספק, החמרנו, שבת תשובה, החמרנו על עצמנו הרבה, הוספנו כלמי חומרות, עוד תורה, עוד מצוות, עוד מעשים טובים, ערב כיפור אכלנו כדין וכדת, ביום כיפור צמנו כדין וכדת, ריבונו של עולם, עשינו מה שציווית עלינו, ציווית עלינו לעשות עשינו, ועכשיו כתוב בתורתך, סלחתי כדבריך, אנחנו רוצים לשמוע סלחתי כדבריך. אם אנחנו לא שומעים שהנשמה תשמע סלחתי כדבריך. ואני רוצה לברך את כל הקהל הקדוש הזה, והמאזינים והצופים, אני משם ההנהלה, אם פעם היה עיכוב, שזה מקום אחד, הלוויין לא פעל, או השואלים שאלו שאלות, אנחנו לא שמענו אותם, אז שידעו כולם זה היה בשגגה או באונס, אם צריכים מחילה, אנחנו מבקשים מהם, מחילה וסליחה וכפרה. ואם חשדו בנו, אנחנו גם כנובן, אנחנו מוחלים להם, סולחים להם, שלא יחשדו בנו עוד לעתיד. ואנחנו מבקשים מבורא עולם, שהקדוש ברוך הוא יחתום את כלל עם ישראל, שנזכה אנחנו ללמוד תורה, ללמוד ולמד, לשמור ולעשות, לא קיים את כל התורה כולה בשלימות, ונזכה לאהוב כל אחד ואחד את חברו, כמו שאומר הארי הקדוש, בכל נפשו, בכל מאודו, ונזכה שגם ארץ ישראל תהיה שלמה, ולא יחסירו ממנה כל שום גרגיר, ונזכה לשנה טובה, כתיבה וחתימה טובה, יהיה רצון שהשנה נזכה לראות כהן גדול בעבודתו, ישראל במעמדם, לוויים בדוכנם, וכהנים בעבודתם, נזכה ונראה אותם בעגלת מלכים ואמרו אמן. וחניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל. אמן.